קרמר החתול יוצא אל היער. בבית של קרמר, בגינה, יש כל מיני חיות. צב וחגב, קיפודה וקיפוד. על הסלע רובצות שתי לטאות. תהיו בשקט. בעץ יש זיקית, היא זוחלת. תהיו בשקט. באדמה חופר החולד. ומי זה בעשב? איזה חומד? זה חומת. בבית של קרמר, בגינה, יש גם כל מיני ציפורים. נקרים מנקרים, שחרור שר שירים, אורבנים צורכים מעל, דוכיף ודוכיפת, צוצלת וצוצל, בתוך הסבך יונקי הדבש, ומתחת לסלע גר נחש. נחש קטן, אין מה לפחוד, הוא בעצמו מתחבא מהקיפוד. פעם אחת, לפני הרבה זמן, קרמר החתול היה אז קטן. הוא יצא לגינה ושלף ציפורניו, וסימר את שפמו וחשף את שיניו. התגלגל, התגנב, קפץ וערב, ואמר, בוקר טוב לזיקית, בוקר טוב לחגב, לשחרור, לנקר, לקיפוד ולצב. רוצים לשחק משחקים של חתולים? שריטות, נשיכות, קפיצות, גלגולים? רוצים? מה? משחקים של חתולים לא מעוניינים. שריטות וגלגולים בשום אופן ופנים. תהיה בשקט קרמר, יש פה גוזלים. קרמר החתול מאוד נעלב. תכף תראו מה יקרה כאן עכשיו. הוא זינק באוויר ונחת על הצב. את הנחש שרט בגב. אחרי הלטאה רדף. משך לה בזנב. גלגל מהר את הקיפוד. מפה עד שם, משם עד פה. צעק, איפה את יא דוכיפת? בואי לשחק מיד. ופליק השאיר לה בציצה רק נוצה אחת. כולם קראו, קרמר תפסיק. כולם כעסו, קרמר מספיק. אתה חתול מרגיז, אתה חתול מציק. קרמר אמר, אתם כלום, אתם סתם, לא שווים קצה זנב וזיף בשפם. חולד תרנגולת, עורבן פחדן, לטאה מבוהלת, קיפוד שפן. אלך לי אל היער, אשחק עם החיות ששם. מי גר ביער בין העצים? מי מסתתר בין שיחים וקוצים? השועל והתן, הינשוף, הדורבן, חזיר בר וגירית, צפה ואוח. לפעמים איזה פחד, צוחק הצבוע. תראו מי שבא, אמרו כולם. תראו איזה מותק, חתלתול קטן. איזה קרמר חמוד, איזה קרמר שמנמן. אתה רוצה לשחק משחקים של חתולים? אז יופי שבאת, תכף מתחילים. אולי אתה רוצה לתלוש גם לי נוצה, נשף האוח. אולי אתה רוצה למשוך גם לי בזנב, לחש הצפה. אולי אתה רוצה לקפוץ גם לי על הגב, גיחך הצבוע. אולי אתה חושב שגם אני תרנגולת, צרח העית. לא, בעצם לא, קרמר אמר. אני סתם מטייל, מריח פרחים, יצאתי לציד. הייתי נשאר, אבל קצת מאוחר. אז שלום חברים, מחכים לי בבית. אבל איפה הבית? ואיפה השביל? היה רחב ואפל ומבהיל. לאן ללכת? ימינה? לשמאל? היער צפוף וסבוך וגדול. מי זה הולך שם? מי זה נוהם שם? מי מסתתר בחושך ממול? הצילו, עזרו לי, אני רק חתלתול. ופתאום, מי זה הופיע עט לפניו? הצב! ואחריו, הלטאה בלי הזנב, והנחש עם השריטה בגב, והזיקית והחגב, והדוכיף והצוצל והקיפודת. ומי זה בעשב? איזה חומת, זה חומד. ומי בתוך האדמה? זה החולד. ובשמיים דוכיפת, בציצתה נוצה אחת. לאן זה נעלמת קרמר?
כבר דאגנו קצת. בוא הביתה, אל תפחד. לא צריך לרוץ. נלך לאט לאט. קרמר שב הביתה. שתה כוס חלב. ביקש סליחה, אמר תודה, ובמיטה שכב. בחוץ ירד הלילה. זרחו ירח וכוכב. רחוק רחוק צחק צבוע. תן יילל, ינשוף נשף. וקרמר עצם את עיניו וחשב. קפיצות, נשיכות, שריטות, גלגולים. לא מעוניין, זה לא בשבילי. ראש על הקר זה משחק נהדר. מהיום זה יהיה המשחק שלי. תהיו בשקט. קרמר החתול ישן בבית, ובגינה נמים כל חבריו. זיקית, נחש קטן וחומת, קיפוד ולטאה וחולד, שחרור ודוכיפת וצב, לילה טוב וחלומות זהב.